סליחה, חסר. כן. אם אלה צפות, בטוחה בזה? תעמדי בצד חנין שמולי. תינוק הקדוש רביד חיים בן הקדושה גדול מאין כמוהו, והיום התבשרנו כי עת וכל בית ישראל לבכו את השריפה אשר שרף השם. לא נהוג לעשות לוויה השם יקום דמה. בצאלה פעמו שתי לבבות, והלב הקטן הזה של רביד חיים, שליבה של צאלה נדם, חשבנו אולי הלב הפנימי שצידי הדרכים ישתקו חיים ולא אימת מוות, שצר צורה בתוך צורה ומטיל בחיים. צאלה, חשבנו שאם התבטלה הצורה החיצונית אולי תישאר, אתה גם הלב הזה נדם. התינוק שהיה בדרך ללידתו, שלא הספיק דקה אחת, אבל הצורה הזו התבטלה גם כן, של צאלה לבית עולמו, את רביד חיים. תרבות זו אותה תרבות שעדיין מאמינה